שלום, כאן איתמר מהבלוג ספורט במילה גסה, והיום תפעול בסיסי וריצה ראשונה בסונטו אמביט 3 ספורט. בואו נכיר קודם כל את הכפתורים. בצד שמאל למעלה יש לנו את כפתור ה-Back ו-Lap. Back, לחזור אחורנית, Lap, הקפה ידנית. בצד שמאל למטה יש את כפתור ה-View, לחיצה קצרה, תעביר בשדה התחתון כל מיני פרמטרים, הודעות, יום בשבוע, שניות, שעה, ומצב הסוללה. לחיצה ארוכה למשך 2 שניות תהפוך לנו את הרקע של המסך, ולחיצה נוספת למשך 2 שניות תחזיר חזרה את הרקע הקודם. בצד ימין למעלה יש את כפתור הסטארט וסטופ שמשמש אותנו להתחלה וסיום פעילות, כפתור הנקסט שאיתו אנחנו נכנסים לתוך תפריטים, לחיצה ארוכה עליו תביא אותנו למסך האופשנס האפשרויות, דפדוף למעלה ולמטה לפי החיצים ואנחנו יכולים להיכנס לתפריטים שונים. בצד ימין למטה יש את ה-Light להדלקה וכיבוי האור, ו-Lock לחיצה ארוכה למשך 2 שניות תנעל לנו את השעון ותמנע בעצם הפעלה שגויה שלו. אפשר לראות פה את המנעול בצד ימין למטה. לחיצה ארוכה שוב תפתח לנו את השעון. אז בואו נתחיל באימון, נלחץ על Start, נקבל את חלון האופציות Exercise, ניכנס אליו. פה אפשר לדפדף עם החיצים למעלה ולמטה, אפשר לבחור איזה פעילות שאנחנו רוצים לעשות. בכל רגע נתון תמיד אפשר ללחוץ על ה-Back בצד שמאל למעלה כדי לחזור צעד אחד אחורנית, ובואו ניכנס שוב ל-Exercise ונבחר Running. השעון יחפש עכשיו את הרצועת דופק, מצא אותה, הוא יחפש עכשיו GPS, מכיוון שאני בבית נעשה לו סקיפ עם הכפתור של Start Stop. כפתור Next יכול לעבור ולדפדף בין המסכים השונים שיש לנו לאותה פעילות, ובואו נלחץ על הסטארט ונתחיל סוף סוף באימון. נוכל לראות למטה שכתוב סטארטד והשעון יתחיל לאגור את הנתונים. לחיצה על הנקסט באמצע תעבור בין המסכים השונים, עד 8 מסכים, כרגע יש לי 4. לצד שמאל למטה כפתור ה-View אפשר לשנות רק את השדה התחתון, אפשר עד 5 אפשרויות שונות פר מסך כזה. אם נעבור עוד פעם, נלחץ נקסט, נעבור למסך הבא, גם פה אפשר לשנות את השדה התחתון, ונלחץ נקסט ונוכל לראות את הגובה ששם. בכל רגע נתון אפשר ללחוץ על הכפתור השמאלי עליון לאפ ולעשות הקפה ידנית, אפשר יהיה לראות את סך הכל הזמן, מספר ההקפה וכמה זמן לקחה ההקפה הזאת. נלחץ שוב, נוכל לראות עוד פעם הקפה שנייה, סך הכל הזמן וכמה זמן לקחה ההקפה הזאת. אפשר לעשות פאוס למעלה בכפתור בצד ימין, אפשר לראות פאוס ואת הסימן של הפאוס. אפשר ללחוץ עוד פעם על ה-Back ואז השעון ישאל אתכם אם להמשיך או לעצור, אנחנו נגיד לו קונטיניו והשעון יחזור לפעילות עצמה, נראה סטארטד. לחיצה ארוכה על כפתור הסטארט סטופ למשך 2 שניות תעצור בעצם את האימון עצמו והאימון יישמר סייבינג אקסרסייז. לראות את סיכום הריצה, running, את השעה, את התאריך, לחיצה על next, כמה זמן זה לקח, כמה הקפות עשינו, עוד לחיצה על next, נוכל לראות את הדופק הממוצע והמקסימלי, עוד לחיצה נוכל לראות את ההקפות עצמן, אפשר ללחוץ בצד שמאל למטה ולראות את הדופק פר הקפה, אפשר לעלות ולרדת כמובן, להסתכל ככה על כל ההקפות, וללחוץ על ה-back, אפשר לחזור אחורנית, עוד אחורנית, עד שיצאנו לשעה עצמה. תודה רבה.